ברוכים הבאים לעולם המופלא של מים קסומים. ברוכים הבאים לעולם המתוק של זמן לישון. באופן כללי, ילדים בישראל גם לצערנו צריכים להתמודד עם מלחמות, אז לאפשר להם באמת לנשום ולהוציא את הרגשות ולהבין שזה בסדר ולהיות מודעים לאיך הם מרגישים ואיזה חלק בגוף שלהם עכשיו עובד על מנת שהם יוכלו לעשות פעולה מסוימת. אני גם חושבת שזה יעודד סבלנות כלפי החברים שלהם,